אח שלי, מה אתה אומר לי, אח שלי? די! בוא למטה, תעצור. אמא שכשאתה רואה את זה, הייתה... כניצולת שואה הייתה משתגעת, לראות את התמונות האלה של השוטרים, שאתה שומעת שמישהו נגע בנו, שהביצו לנו, הייתה... התחננה שאני לא הולך להפגנות, פשוט... שוטר עם עלה מרביץ לבן שלה, זה בשבילה משהו שלא יכול לסבול את המחשבה הזאת. תראים בירושלים ובמקומות אחרים. פה לעומת זאת, אנחנו רואים שניסיון, שוב, ראיתי את המחסומים, שלוש שוטרות עומדות והם הם, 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 הם פשוט שוטים אותם, הם עוברים. המשטרה בעצם אמרה מלכתחילה, אני נותנת לאירוע הזה לקרות. עכשיו אני טועה, אם המשטרה הייתה בעצם עוצרת אותם כמו שהיא יצרה את המפגינים של ההתנתקות. זו הצענות תנועת מרי אזרחית מגייסת את העם למאבק למען ארץ ישראל. צל הרחוב הפך להמנון שידורי הרדיו הפיראטיים שהקימו חברי זוהר צל. אדוני ראש הממשלה מהקריאות האלה. רצח צף עליהם. המחלט מול של המשנה ליועץ המשפטי לממשלה גיל לימון, בעצם אפשר להגדיר את זה, אפשר להגדיר את זה כנבצרות זוחלת. למעשה אומרים לך, קרב מועד ההצבעה, נערו המונים לכנסת. הם פרקו את זעמם על מכוניות השרד של שר השיקום וראש הממשלה שהגיעו להצבעה. כזה וליד הדלת, ואני רואה שם חבורה של אנרכיסטים יושבת על הרצפה, ובעלה סגרתי חזרת הדלת, נכנסתי הביתה. לקח לי 2-3 דקות להתעשת מה אני עושה, כתבתי בקבוצה של הח"כים שלנו, למי יש טלפון של משמר הכנסת, וככה בסוף הגעתי למשטרה. אתם צריכים להבין שזו הייתה חבורה של אנרכיסטים מתוזמרת שהגיעה ורצה לקלוט קליעת שווא. כשאמרו לי, כשהשוטר נמצא בחוץ, אני מדברת איתו, שאני אקח יום חופש ואני לא אצא היום מהבית ואני לא אלך היום לעבודה, והם לא יתנו לי להגיע לעבודה, שמו מסקן טייפ על המפתח, איפה ששמים את המפתח מחוץ לדלת, שאני לא אוכל לנעול כשאני יוצאת. לא עזר שהסברתי להם שיש לי ילדה אוטיסטית, שאני צריכה להוציא למסגרת. אגב, זה הדבר היחיד שהפחיד אותי בתוך המקום הזה, זה איך היא תצא עם הרעש הזה, ואיך היא תראה את האנשים, ואיך אני מנגישה את כל החוויה הסיוטית הזאת כדי לצאת מהבית. תקשיבו לי טוב, זה חיות, זה מתוזמר, זה ממומן, זה אנרכיסטי. בין זה לבין הפגנה אין דבר וחצי דבר, בין זה לבין מחאה אין דבר וחצי דבר. וכן, כשקוראים למרי אזרחי ולמלחמת אחים ולשפיכות דמים, זה כאילו כמו התחושה שלי, כאילו כתובת על הקיר. זאת התחושה שלי. אני מסכים. בסיום האירוע שהתקיים במרכז הצומת, שנמצא סמוך למגדלי עזריאלי, פרצו אלפים את מחסומי המשטרה, שהוקמו כנראה למרית עין בלבד. המפגינים ירדו לנתיבי איילון לכיוון דרום, כשהם נוסעים לפידים, וחסמו אותם כפי שהבטיחו מבעוד מועד. הם התעמתו עם השוטרים, ובהמשך חסמו גם את איילון לכיוון צפון. 21 מפגינים נעצרו, כשחלק מהמוחים הגדילו לעשות, והדליקו מדורה סמוך לגשר ההלכה. כוחות המשטרה התקשו לחסום את המפגינים שהחלו בצעדה על איילון, תוך שהם מנסים להדוף אותם בכוח. גם מחסום של ניידות ומסעיות שהוצב בהמשך הכביש נפרץ בשלב מסוים, והמפגינים המשיכו בצעדה תוך שהם צועקים אין דמוקרטיה אין איילון, ואון שלטון חוסמים את איילון. לבסוף, בסביבות השעה 11,
הצליחו השוטרים לפנות את אחרוני המפגינים מהכביש העמוס במדינה. ואז העסק מתחיל להיות יותר ויותר חם. היה ניסיון תקיפה הזה במכון וינגי. למעשה אומרים לך להפסיק לעסוק בנושאים שקשורים בעניין המשפטי. קצון לטבח אחרי רבין, זעקו המפגינים לשוטרים, והיו מעטים שסרבו לגנות התקפות פיזיות על ראש הממשלה. מול המספרה שבה נצורה כבר כמה שעות יש את ראש הממשלה, שרה נתניהו, כשהרבה מאוד מפגינים נמצאים מול המספרה. אלפים שעומדים על הדלת, אלפים, והם לא בדיוק באו להפגין, את יודעת, הם באו בטירוף, אנשים היו בטירוף אתמול, ו... הכנסתי קצת ללחץ מזה, אבל עברתי את זה, אני יודע. היא מרגיעה אותי ומחבקת אותי ו... האלה מבריחים אותה, מחלצים אותה ממש עכשיו החוצה, היא נכנסה פנימה לתוך הג'יפ, ועכשיו מלווים אותה כאן כוחות גדולים. אנחנו כבר רואים את השיירה מתחילה לזוז.